בשבוע שעבר מת סגן שר פלסטיני במהלך התקלות עם כוחות צה"ל בהפגנה ליד הכפר תורמוס עיא. מדינת ישראל הביעה באופן רשמי התנצלות על מותו. שר הביטחון בהודעה לתקשורת כתב: אנחנו מצטערים על מותו, הצענו לרשות הפלסטינית תחקיר משותף של האירוע. מתאם פעולות הממשלה בשטחים הוסיף בראיון בערבית: אם בסוף החקירה יתברר שצה"ל אשם בדבר, נדע גם להתנצל. למה? הם שכחו במי מדובר או לא ידעו? זיאד אבו אל-עין הוא רוצח שדמם של שני יהודים בראשו. בשנת 1979 הוא הניח פצצה ברחוב הגליל בטבריה ושני נערים נהרגו. לאחר מכן הוא ברח לירדן ומשם לארצות הברית. בשנת 1981 הוא הוסגר ונידון למאסר עולם. בית המשפט העליון אישר את העונש. בשנת 1983 הוא שוחרר בעקבות עסקת ג'יבריל, אבל הוא נשאר רוצח שלא נשא את עונשו. על מה אנחנו צריכים להתנצל? אנחנו צריכים לתת להבין לכל הרוצחים האלה, גם אם שחררנו אותם בעסקת ג'יבריל או בעסקת שליט, שהתרחקו מאיתנו, שאצלנו הם לא יקבלו הנחות נוספות. אין שום סיבה להתנצל על מה שקרה לו.